שוב ברוכים הבאים. היום אני רוצה דווקא לעבוד על איזשהו מקצב רוק ולהכניס כל מיני קישוטים באמצעות הטמטמים בצורה מסוימת. אני קודם כל אדגים על מה אני מדבר ואחר כך אנחנו נעבוד על זה. אז נתחיל מהמקצב הראשון, ניקח מקצב רוק פשוט כמו המקצב הזה. למקצב הזה אני רוצה להוסיף איזשהו קישוט, אני אוסיף את הקישוט הזה באמצעות הטמטם, אבל כל פעם אני אעבור לטמטם אחר. הנה. עכשיו פה יש איזשהו טריק, ולמה צריך את הטריק הזה? כי מאוד קשה לעבור מהר בין ההייט לטמטם. לדוגמה, אם אני אעשה את זה בצורה כזו, אז מאוד מאוד קשה להגיע לטמטם, זה מאוד מהר, בטח שמנגנים את זה מהר. לא להיט. בגלל זה, פה אנחנו משתמשים בטריק, שזה בעצם שתי מכות גוסט נוטס בסנר, שיוצר לנו מעין חצי פרדיד אל הפוך. ימין, שמאל, שמאל, ימין. ימין, שמאל, שמאל, ימין. ימין, שמאל, שמאל, ימין. ימין, שמאל, שמאל, ימין. עכשיו, הימין, הפעם השנייה, יעבור לטמטם. ימין, שמאל, שמאל, ימין. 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 מיד אחריה תגיע מכה חזקה בסנר. מכה מודגשת, ואז אני מקבל. ימין, שמאל, שמאל, ימין, סנר. ימין, שמאל, שמאל, ימין, סנר. ימין, שמאל, שמאל, ימין, סנר. קצת יותר מהר. ימין, שמאל, שמאל, ימין, סנר. ימין, שמאל, שמאל, ימין, סנר. ניקח כמו מקצב קאט קטן. אותו דבר אפשר לעשות במקצב קצת יותר שפלי, לדוגמה. ואז נשמע ככה. מה שיפה בזה, זה שהרגל והגוסט נוטס בסנר מתנגשים ויוצר דבר כזה. ואז קצת יותר מהר. אותו דבר אפשר לעשות, לאו דווקא על הטמטמים, אפשר גם לעשות את זה על המצילות, כמו למשל קרש פתוח שפתאום ככה פותח את המקצב, או הייט סגור או בל שעדיין נותן תחושה מאוד מפוקסת. יש משהו מאוד מיוחד במצילה בלי בייס דראם, נותן פתאום איזושהי תחושה שמשהו נפתח. אבל לעומת זאת, אם אני עושה אותו דבר על ההייט, אז עדיין זה סגור, אבל זה קצת שונה מהטמטם. וזה עדיין אותה טכניקה, זאת אומרת, אני לא משנה פה משהו בידיים. כמו שאני עושה את זה ככה, אז אני עושה את זה ככה. Thank you.
זה הוורסיה הראשונה. הוורסיה השנייה היא פחות או יותר על אותו עיקרון, רק שפה מגיע שתי מכות בבייסדרם. במקום לעשות את זה ככה, אני עושה את זה ככה. אני מעתיק את שתי המכות של הגוסט נוטס מהסנר לשתי מכות, שתי מכות בייסדרם. ואז במקום זה, אני מקבל את זה. יש בזה משהו קצת יותר נוקשה, אבל שוב, תלוי באופי של מה שאתם מנגנים, וכמובן תלוי באופי של השיר. אני רק כדי לשים לב להבדל בין הגוסט נוטס בסנר לבין הבייס דרם, זה נשמע פעם ככה. וזה... עכשיו איך זה עובד? 1 and 2 and 3 1, 2, 3, 4, 1 יותר טוב 1, 2, 3, 4, 1 היט וואי, זה כל כך קשה להגיד לאט כן היט, בייס דרם, פעמיים טאם טאם וסנאר טא, בום בום, בום, פא פא, פום, פום, טום, פא טא, טום, טום, פום, פא ואותו דבר על הטאם טאמים האחרים שני שלישי רביעי ובדיוק אותו דבר כמו מקודם אפשר גם על ההייט או על הבל או על הקרש עכשיו יחד עם מקצב אני אנגן את זה מאוד לאט אני אקח את זה עכשיו במהירות. הוורסיה השלישית היא אותו דבר, רק שהגוסט נוטס, סליחה, שתי מכות בבייס דרם, הם לא בפיל של חלקי 16, הם בפיל של חלקי 32, כלומר המהירות היא כפולה. במקום זה, אנחנו מקבלים את זה. טקטטם. טקטטם. מההייט, וואן טקטטם. וואן טקטטם. וואן טקטטם. וואן טקטטם. וואן. אני נגן את זה לאט. קצת יותר מהר. עכשיו אפשר לשלב את כל השלוש ורסיות ביחד. יש לנו את זה, יש לנו את זה, יש לנו את זה. אם אני אקח מקצב ואני אגן את זה לאט, ראשון,